סבי אביגדור זיכרונו לברכה היה קונדיטור אדיר, כזה שהכשיר דורות של קונדיטורים. הוא ניהל עם סבתי קונדיטוריות והעביר לנו את האהבה לאפייה. את היומנים האישיים שלו אני ירשתי. חלקם בני יותר מ-60 שנה כתובים בכתב ידו. המתכון הבא הוא שלו, התאמתי אותו לכמויות המטבח הביתי. מתכון לסופגניות מעולות, רכות, שמנמנות, פנים אוורירי, מעטה זהוב ופס לבן במרכז. וכפי שאתם יודעים, זה מתכון של קונדיטור, אז אנחנו חייבים כאן משקל. תחילה נמזוג לקערת המיקסר 250 מיליליטר מים, 45 גרם סוכר ו6 גרם שמרים יבשים. ערבבו היטב והניחו 4-5 דקות לתסיסה. מה זה אומר? שרואים בועות על פני המים. נוסיף 500 גרם קמח מנופה. אני השתמשתי בקמח לחם, אבל בהחלט ניתן להשתמש גם בקמח רגיל. נתחיל ללוש במהירות איטית במיקסר. נוסיף 4 חלמונים בגודל לארג'. נמשיך ללוש 5 דקות לפחות לפני הוספת שאר הרכיבים. נוסיף 5 גרם מלח ו8 מיליליטר וודקה. נוסיף בהדרגה 45 גרם שמן. שימו לב, בהתחלה הבצק מאוד מתקשה לספוג את השמן, וזה בסדר. לאט לאט הוא יספג. לושו עוד 5-6 דקות עד שמתקבל בצק רך ודביק. שימו לב שהוא דבוק מעט בתחתית הקערה וזה בסדר. בעזרת ידיים משומנות צרו עיגול והעבירו לקערה מקומחת. כסו עד הכפלת נפח. הורידו את הנפח וחלקו כל חתיכה ל-88 גרם. כן, אנחנו צריכים כאן משקל. שימו לב, קודם כל אנחנו מחלקים ולאחר מכן אנחנו מעצבים לעיגול. עבדו על משטח מקומח מעט. תחילה הכניסו את הקצוות למרכז ואחר כך הדקו. הפכו את חתיכת הבצק והתחילו לגלגל. אם צריך, הדקו שוב בתחתית. חשוב מאוד שהעיגולים יצאו חלקים ויפים. הצורה שתעצבו זו צורת הסופגניה. הניחו כל חלק על חתיכת נייר אפייה, כסו והניחו להתפחה שנייה עד הכפלת נפח. סופגניות יפות ושמנמנות והם עוד יתפחו בתוך השמן. חממו סיר רחב עם 1.5 ליטר שמן, דדו 160 מעלות בעזרת מודד חום. הכניסו את הסופגניות בעדינות כאשר הנייר כלפי מעלה, לא יותר מ4 בסיר. תגנו עד הזבה ואז הפכו לצד השני. חום השמן בשלב הזה הוא קריטי. אם השמן יהיה חם מדי לא יתקבל פס לבן במרכז, וגם יכול להיות שתקבלו סופגניות נאות מבפנים. ברגע שאנחנו הופכים את הסופגניות, ניתן להסיר בעדינות את ניירות האפייה. אני יודעת שישאלו לא מעט פעמים, אז אני אענה. כן, חייב מתחום לתוצאה מושלמת. כאשר הסופגניות זהובות משני הצדדים, העבירו לרשת, לא לנייר האפייה, לרשת. כאשר הם מעט יתקררו, פזרו אבקת סוכר, ובעזרת צנתר או שיפוד, צרו חור בסופגניה. ניתן למלא בכל מילוי שאתם אוהבים. אצלנו זו תמיד ריבה אדומה קלאסית. לריבה של המאפיות חפשו ריבה מעורבת בסופר, כך זה נקרא. הכלל אצלנו זה תמיד בנדיבות, כי ככה זה הכי טעים. אז זהו חברים, ככה מקבלים את הסופגניות המושלמות. המתכון הזה הוא של סבי וכדאי לכם לשמור אותו חזק חזק, כי הוא שווה זהב. תהנו חברים, מי ייתן שזה יהיה חג מלא באור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות.